הלו? היי בוס, זה לואיג'י. אנחנו עדיין נמצאים במזח 13. מה קורה עם סיריו? הוא כבר שוחה עם הדגים? אז זהו בוס, שהייתה לנו בעיה קטנה. מה קרה? הבטון לא התייבש שם? התייבש, אבל הבחור לא כל כך רוצה לטבוע. מה? איך? הבקשה האחרונה שלו הייתה, אתה יודע, רדבול. אידיוט! רדבול נותן לך כנפיים.